אנחנו כפלסטיקאים היום מתייחסים לנושא היופי, וזה למעשה תופס חלק חשוב בחיינו ובכלל בחברה המערבית ולא רק המערבית. נושא היופי הוא נושא רחב מאוד, הוא קצת מופשט, אבל יש בו גם היבטים יותר מדויקים. לאורך ההיסטוריה יש התייחסות לנושא היופי, וזה בא לידי ביטוי כבר לפני אלפי שנים ביצירות אומנות, הן בציורים או בפסלים והן בכתובים. היופי השתנה לאורך ההיסטוריה, או בעצם התפיסה של היופי השתנה לאורך ההיסטוריה, ואם בימי הביניים אישה יותר מלאה, עם לחיים יותר מלאות או בטן יותר גדולה, נחשבה אטרקטיבית, היום הנושא הוא קצת שונה. כמובן שבשנות ה-60 הרזון הקיצוני אולי, והפנים המאוד דקות וארוכות נחשבו יפות, ודוגמניות כמו טוויגי היו האב טיפוס של היופי, השתנו עם המלאות באזור הפנים שהיום אנחנו מאוד אוהבים, והם בעצם הבסיס לכל נושא החומרי מילוי והזרקת השומן. ייתכן שאם ליאונרדו דה וינצ'י היה מצייר את מונליזה היום, הוא היה מצייר אותה עם שפתיים קצת יותר מלאות, עם חזה יותר גדול, וקצת שונה בעצם ממה שהוא צייר אותה בתקופה שהוא יצר אותה. כמובן שאנחנו מושפעים מכמה גורמים, כמו מדיה למשל, ופמלה אנדרסון בשנות ה-90 בסדרת מפרץ המשמר תרמה המון לנושא השדיים, וג'ניפר לופז בשנים האחרונות עם סרנה וויליאמס לנושא עיצוב והגדלות הישבן, שמאוד שכיחים בדרום אמריקה ואפילו בארצות הברית ואפילו כבר בארץ. ויש עוד נושאים רבים שאליהם אפשר להתייחס. שחקני קולנוע כמו מרלון ברנדו, רוברט וגנר, או שחקניות מפורסמות שנחשבות יפות כמו ג'וליה רוברטס או אחרות בשנות ה-40, תרמו גם לנושא היופי, ולמעשה היום אם שואלים בני נוער בקבוצת גיל ה-18 או ה-20, אם הם היו רוצים איזשהו ניתוח או שינוי במבנה הגוף, הם בהחלט 90% עונים שכן. כאמור, אנחנו מאוד מושפעים גם מבחינה גיאוגרפית. לצורך העניין, בחורה שנחשבת יפה בארגנטינה לא בהכרח תחשב אטרקטיבית גם ביפן, או אותה בחורה שנחשבת יפה או פנים יפות ביפן לא בהכרח תחשב אטרקטיבית בקהילה האפרו-אמריקאית בשיקגו. הגיל גם יש לו מרכיב חשוב והרבה לומר בנושא הזה, ותמונה מפורסמת שצולמה על ידי צלם של לייף, שצילם בחורה בת 17 באפגניסטן וחזר 10 שנים לאחר מכן וצילם את אותה גברת או אישה בגיל 27 באותה זווית עם אותו אור, מראים איך הזמן פועל עלינו. צניחה קצת של הגבות, עיבוד נפח באזור הלחיים ושינויים נוספים באיכות האור. בתקופת הרנסנס ניסו למצוא נוסחה ליופי, והשאלה היא האם קיימת נוסחה שאנחנו יכולים על ידי מחשב או נוסחה מתמטית לתת פתרון ליופי או להגדיר אותו. קיים אותו מספר פי 1.6 שמתואר גם בספר קוד דה וינצ'י, שמבוסס על בחירת מרחקים או מדידת מרחקים בפנים ולהגיע לאותם מספרים אבסולוטיים. זה לא הוכח דרך אגב, ולכן לא קיימת נוסחה אמיתית ליופי, וקיים גם ניסוי שנעשה בארצות הברית, שבו לקחו 200 נשים יפות, והמחשב עשה ממוצע של הפנים האלה, והנה התמונה שהיא יצאה, ניתן לראות אותה פה, הן לא הפנים היפות האבסולוטיות. לסיכום, היופי הוא פונקציה של הרבה מאוד דברים, של תפיסת עולם, של תפיסה של מה שאנחנו רוצים וגם של תקופה. לכן, כשאנחנו באים לתת פתרון לפנים אטרקטיביות או לגוף אטרקטיבי, אנחנו צריכים לקחת בחשבון בראש ובראשונה את רצון המטופלת, את המקום שאנחנו נמצאים, והאם אנחנו יכולים לתת פתרון או מענה לאותה רמת ציפיות שהמטופלת רוצה.